שלום וערב טוב לכולם. שמי ירון ואני סגן דיקן בית הספר למינהל עסקים, אריסון, בית הספר למינהל עסקים, המסלול הישראלי, המסלול הבינלאומי. אנחנו מברכים אתכם היום בטקס חלוקת תעודות, ובזה מביאים בעצם הערכה על ההישגים שלכם. לצידי, כאן על הבמה, הדיקן, פרופסור רון שחר, לידו פרופסור ברק ליבאי, לידו דוקטור ליאת הדר, לידה רואה חשבון וראש התוכנית לחשבונאות שלומי שוב, ולידו פרופסור רפי אלדור, ראש תחום התמחות מימון. ערב טוב לכולם. משהו מתחיל להתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה, תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, ומישהו שואל כמה רעשים הופכים כבר למקצב. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. כפי שאתם רואים, במינהל עסקים לא רק מוכשרים בעסקים, אלא במגוון רחב של תחומים. תודה רבה לשי ולתום מבית הספר למינהל עסקים. תום שלי היא לא רק זמרת נפלאה, ולא רק סטודנטית מצטיינת, מתנדבת, פעילה, עושה הרבה מאוד דברים, ואני מזמין את תום שלי לבוא ולדבר בשם הבוגרים. תום, בבקשה. ערב טוב לכולם, הדיקן פרופסור רוני שחר, סגן הדיקן דוקטור ירון תימור, חברי סגל, הנהלה, הורים וכמובן בוגרי מחזור 2012. סטיב ג'ובס בנאומו המפורסם מול בוגרי סטנפורד ב-2005 מדבר על החשיבות של חיבור הנקודות בחיים. תמיד שואלים תלמידי מינהל עסקים, מה? רק מינהל עסקים? אבל זה לא מקצוע, במה תעבוד? אתה מוצא את עצמך מנסה להצדיק כל פעם מחדש את הבחירה. איך יסודות המימון והשיווק, מקרו ומיקרו, סטטיסטיקה וחשיבה ביקורתית הם בעלי ערך מקצועי? מה באמת התרומה של כל המודלים והנוסחאות, התיאוריות של תורת החלטות, אלפי הסקרים שהעברנו? בלתי אפשרי לחבר את הנקודות במבט קדימה בעודך בלימודים, אומר ג'ובס, אבל זה נהיה מאוד ברור במבט לאחור בחלוף השנים.
קחו לדוגמה את זוג הסטודנטים שהגו את הרעיון להקים את Car2Go במהלך שנה ג' למינהל עסקים. השראה שקיבלו בעודם בחילופי סטודנטים בוורטון. או את השניים האחרים שבשנתם הראשונה ללימודי מינהל עסקים מצאו את עצמם נלחמים ברצון להמשיך לישון אחרי ערב בלייני סוער במיוחד, למרות שהיו ממש חייבים לקום בבוקר למבחן של טליה רימון ביסודות השיווק. וזה הרגע שהגיעו למסקנה שחייב להיות מקום שמגיש ארוחות בוקר גם בצהריים ובערב, וככה קמה לרשת בנדיקט. אז נכון, לא כולנו הספקנו להקים עסקים תוך כדי הלימודים, אבל הכלים שרכשנו, האופקים שהרחבנו, התובנות, הספקות, כל אלו עוד יקבלו משמעות ממשית. כל הנקודות עוד עתידות להתחבר. זה די מדהים לחשוב שהקבוצה שיושבת פה לפניי, בעוד מספר שנים לא רב תשקף את בחירי המשק הישראלי. 3 השנים שלנו בבינתחומי היו ללא ספק עוצמתיות, מעצימות ומענות. האקט הטבעי ביותר זה לנסות לסכם אותם, אלא שהחוויה של כל אחד מאיתנו בוודאי שונה לחלוטין, וזה בעיניי סוד הקסם של המקום הזה. מיליון אפשרויות, רק תבוא ותיקח. היכולת האישית שלי לממש את כל האהבות שלי, לשיר בלהקה, לכתוב בעיתון, להיות פעילה באגודה, זה הרבה מעבר למה שיכולתי לבקש. כמובן שהחוויה לא הייתה אותו דבר, לולא היינו מוקפים בסביבה כה חמה ותומכת. זה לא מובן מאליו שהדיקן וסגן הדיקן מקיימים ארוחות צהריים עם סטודנטים ומאפשרים לשאול כל שאלה שרק עולה בראש. זה גם לא טריוויאלי שהדלת של ראש ההתמחות פתוחה ואפשר לשתף, להציע, להתייעץ. מאוד קל להתרגל לתנאים שמוצאים פה, אבל כשמסתכלים על זה ככה במבט על, זה לחלוטין מעורר הערכה. אומרים שלכל מסלול יש את האופי שלו, וכנראה שזה נכון. יהיה לי קשה להעיד על מסלולים אחרים, אבל כנראה שבשום מסלול אחר בבינתחומי לא היה איזה קוסם מופלא שהעלים לכולם את השעונים בהפסקה, ולנו היה את פינקי. וזה נכון שבכל מחזור בבינתחומי יש סלבס כאלה ואחרים, אבל לנו היה את ליאת סלב רעננה, וזה כבוד גדול. היכולת שלנו לשמר את הקשרים שיצרנו, לתעל אותם למקומות פרודוקטיביים ומפרים, תהיה שכר עמלנו, ושכר טרחתם של הורינו. אז מה עושים עכשיו? לאן הולכים? איך יודעים שעשינו בחירה נכונה? אנחנו אמנם שנה אחרי התואר, חלקנו כבר מצאנו את המקום לגדול בו, חלקנו באופן טבעי עדיין מחפשים. דווקא ההבנה שיש לך כל כך הרבה כלים, כל כך הרבה מוטיבציה לשנות את העולם, הופכת את בחירת האופק הנכון ליותר מסובכת, יותר כבדת משקל. שריל סנדברג, מי שמנהלת היום את כל החטיבה העסקית של פייסבוק ובאמתחתה עבר עשיר מאוד בגוגל, דיברה בטקס הבוגרים בבית הספר למינהל עסקים בהרווארד על איך למצוא את העבודה שמתאימה לך, מה לחפש. 3 מרכיבים משמעותיים צריכים להיות שם לדבריה. מקום שנמצא בצמיחה ומאפשר לך לצמוח ביחד איתו, יכולת השפעה ומשימה שלשמה אתה מגיע. זה מה שהניע אותה ללכת לעבוד בגוגל. באותם ימים היו לה הצעות קצת יותר מפתות על הפרק מאשר לעבוד בחברה בראשית דרכה, בקושי בת 3, שמה שהיה לה להציע זה מנוע חיפוש באינטרנט, בימים שאף אחד לא הבין איך אפשר לעשות מזה כסף, אלא שאז אריק שמיט, מנכ"ל גוגל המתחיל, אמר לה, כשמציעים לך לעלות על טיל, את לא שואלת באיזה מקום לשבת, את פשוט עולה. ובמילים אחרות, הפוטנציאל לצמיחה הוא כל מה שחשוב. אז אני מאחלת לכולנו למצוא את הטיל שלנו ולעוף איתו הכי רחוק שאפשר. ושיהיה לנו מזל טוב! אין הרבה אור, לא רואים כל כך טוב. תודה רבה על...